שאני רואה אתכם כאלה שקדימה, הם ידברו, תגידו משהו. ממש, כאילו, בלגן בטוח, לא בלגן, כמו ש... שמי, זה הפקה, זה הפקה רצינית, זה לא... זה לא... הופעה רגילה. הופעה מאוד מורכבת, רואה? תאורה, כנרים... חכה לראות את כל הבנות שבחרת להן. אתה רואה את עצמך עוד כמה שנים? נו, הלוואי.